אלביס, כולם היו גרים פה, כל האומנים, כל הסלב, מייקל ג'קסון, יש פה הוטל, זה הבית מלון של בברלי הילס, המקום חופשי, אין שוטרים, אין מה לשמור, כולם אנשים תרבות, בניגוד לאודו, איפה שהם העשירים, כולם, בכל רחוב היה עומד, היו עומדים שוטרים כדי להגן על העשירים. פה הכל חופשי, כולם דמוקרטים, כולם עושים את הביזנס שלהם על הצד הנקי והטוב ביותר. ממש מדהים, מדהים, מדהים. אין מה להגיד. בברלי הילס היא אחד השכונות העשירות בארצות הברית. ריאנה איזליבר, ריאנה סיה, יס? I think I've seen, yes. איזה רחובות, תראו את עצי התקלים, תראו מה הולך, איזה מין דבר זה. בתים לתפארת, אין דברים כאלה. לא יאומן. החופש שמסביב, זה קונה אותנו. שלא צריך לפחד, שהם אנשים טובים גרים פה. אין מה לחשוש מהם. אנשים שעשו את העסקים שלהם ביושרה.